טוב, מה קורה חברים? כאן גבע, בערוץ של גבע, תומר ודניאל, והיום אנחנו נדרג משחקים, וגם תומר לידי פה, תגיד שלום. שלום. ואנחנו נדרג, בואו למרדר משהו משחק כזה. יאללה, כנס אליי. יש מלא, זה כאילו אומרים שזה מרדר של ישראלים, צריך לבדוק אם זה ממש דומה. אוי, זה ממש התחלה של מרדר, אוקיי. כן, זה נראה לי 1-1. וואו, זה ממש דומה. תסתכל. רגע. אוי, זה דומה ממש. מה זה? יש את האינבנטורי, אבל יש את השופ, יש קצת שונה את ה... הרקע, כאן. איפה שאנחנו בלובי כאן. כן, קצת שונה, אבל בינתיים. מה זה חרב הוגיה, קנייה, כמה רובקס? 200 רובקס, וואו. יקר. זה הגזמה מאוד. כן. וגם לא משחק נראה לי כל כך מפורסם. וואי, אז יש פה כזה, טוב. זה פעם ראשונה שאני משחק בו. גם אני. נראה לי צריך לחכות כמו מרדר רגיל. צריך לעמוד באחד בהם. אני הולך לכאן. לא, כאן נראה לי עדיף, בחיים לא הייתי בעולם הזה. אתם רואים את הסקינים החדשים שלנו? אני שטן ומלאך. אנחנו עוד מעט נשנה תמונת פרופיל, זה יהיה מגניב. טוב, בואו נראה מתי מתחיל המשחק. יאללה. נראה לי עוד כמה שניות. יאללה. אוקיי, בואי נראה מה אני יוצא. אני רגיל. תומר, מה אתה? אני לא אומר. לא אומר. טוב, בסדר. נברח ממך פשוט. הנה, יש פה ישראלים, מישהו שמפחיד ונראה פשוט יצא. מישהי ש... ניצחנו, המקרינה. מה זה משחק הזה? איך כבר ניצחנו? כנראה מרדר גרוע בטירוף. כן, טוב, אני מדרג 5 מ-10 כי זה העתקה למרדר. כן, זה 1-1, אפשר לתת לו משחק כזה. כאילו אפשר לתלות מי שיצא הרבה. טוב, אני אתן לו 7 מ-10. אני 8, כי אני אוהב את המשחק. טוב, ומשחק הבא. טוב חברים, מצאנו עוד משחק, אז יאללה בואו נראה מה זה. יאללה, אני צריך ללכת. בואו ניכנס לכאן, השלב הכי קל בינתיים. יאללה, שלב רגיל. 3-4 חזים. נראה לי, רגע, בוא, אני צריך ללחוץ עליך נראה לי, כן. בוא. אני לוחץ על... לא, זה עולה כסף. טוב, בוא נתחיל. טוב, אלא תעבור. אני אעבור, סבבה. אל תעשה לי סקאם. בוא. יאללה, בוא נעלה. טוב, אני אהיה הצהוב. אתה רוצה שאני אעשה או שתעשה אתה? אני פה, עכשיו תעשה לי את הסגול. כן, אני יודע. יאללה, תעלה. עכשיו בוא נעשה לך את הצהוב. טוב, זה משחק כאילו סבבה לגמרי. כן. משחק שאפשר להיות בו, יש גם שלבים. נכון. אנחנו נעשה את השלב הזה ונדרג. בוא טוב, נעשה... יאללה, אני אעשה את השחור. את הלבן. ולפה. פה מהר, בוא. טוב חברים, תגיבו, זה אחלה משחק. מעולה. מי שרוצה לשחק ביחד, אז זה המשחק. כן, יאללה. אני חושב שאני אדרג אותו 9 מ-10, זה משחק מעולה. ויאללה, עוברים למשחק. טוב חברים, מצאתי פה משחק. אני מקווה שהוא טוב, בואו נראה מה זה. אתם אומרים לזרוק פה דומינוס ואז להרוס אותו. קטע, הנה, אני אעשה לו כזה סללומים, לראות אם באמת זה דומינו, שבאמת יכול לזוז טוב או לא. בוא נראה. בוא נראה באמת, זה נראה לדעתי משחק די טוב, לא יודע. בוא נראה. גם לא צריך כל הזמן לדייק בדומינוס. אוי, זה עשה לי לא משהו. וואו, איזה יפה זה. אני פחות התחברתי, אני אצא. אני ממש התחברתי. אני ניתן לזה 7 מ-10, תומר, כמה אתה תיתן לזה? 7.5. זה לא משהו מיוחד, אבל זה אחלה. בסדר. עכשיו אנחנו נעשה, יש לי הפתעה קטנה, ונתראה במשחק הבא שהוא הפתעה. ביי. טוב חברים, זה פשוט בואו, ותרומות לאנשים אם אתם מחוברים, אם לא, תהיו תמיד מחוברים לפשוט בואו, אני כל סרטון תורם בסוף, שתדעו. ויש הגרלה בעוד יומיים על 50 רובקס, אם אתם רוצים להיכנס, תנו סאב ולייק ותכתבו תגובה שסיימתם ותכתבו את השם שלכם. בואו נראה למי חסר קצת רובקס. כן, זה תלוי למי חסר ואז יתרום לו. לא, עם ישראל חי, יש לו 50, בסדר? לא, זה הרבה, זה די הרבה. יש פה מישהו עם 6. אני רוצה למצוא מישהו עם 0 כדי לתרום לו שישמח. כן, צריך לשמח אנשים. בוא נראה מישהו עם 0. יש פה מישהו עם 48, נראה לי לתרום לו. יאללה.
אני אתרום לו 3, כי יש לו... 3. יאללה, שתינו נתרום לו 3, ביחד 6. אני תרמתי, תומר תתרום גם. גם אני תרמתי. בואו נראה את זה. יפה. ויאללה ביי. יאללה חבר'ה, ניפגש בסרטון הבא. ביי.